שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס, מעליי תקרת גבס לפני עבודות שפכטל. כל מה שהכרתם היום על עבודות שפכטל הולך להשתנות אחרי הסרטון הזה. יש חומר חדש בשוק של חברת טיטן, שפכטל, שמבטא לנו את הצורך בפיבה או בנייר, במה שהשתמשתם לפני כן, בחיבורים בין לוח ללוח או בין לוח לקיר. לא צריכים את זה מהיום, יש חומר סיבים כבר נמצאים בפנים, הוא מבוסס אקריל, ופשוט מושכים אותו על החיבורים. החומר של הסיבי זכוכית, המיקרו-פייברס שיש לנו בפיבה פיוז, שזה חומר שמטמיע את עצמו בתוך החומר המשחתי של השפכטל ממילא, לקחו, הנדסו את החומר הזה, שהסיבים כבר נמצאים בתוך החומר הרטוב, ומה שחוסך לנו את הצורך בהנחת סרטים. זה החומר, משחה חלקה, מבוססת אקריל. ואני אראה לכם עכשיו איך אנחנו עושים, אבל לפני כן כמה פרטים קטנים. החומר מגיע בפחים של 10 קילו ו5 קילו. עוד מעט אנחנו נתקרב עם המצלמה, אני פשוט רוצה להסביר לכם אופן יישום של החומר הזה. אני הסרטתי לפני כן, כשסגרו פה את הלוחות גבס, אני ביצעתי הפרדה בין הלוחות שיהיה לי מרווח של 2 מילימטר עד 3 מילימטר, על ידי זה שאני השארתי בורג בין הלוחות. אני אראה לכם את זה בווידאו. ואז לתוך המרווח הזה, החומר הגמיש הזה נכנס, ולמעשה משמש אותנו כתפר התפשטות, הוא מונע סדיקה בעתיד, מרסן סדיקה, מונע סדיקה. אז על ידי זה שאני שומר מרווח קטן, בעיקר בין הלוחות, אבל גם בין לוח לקיר, ואני ממלא את זה בחומר גמיש, גם אם תהיה תזוזה, אז לא תהיה לנו סדיקה בתקרה, וזה אחד הדברים החשובים בשימוש בחומר הזה. החומר הזה מבוסס אקריל, הוא מתייבש בסביבות השעתיים, הוא גמיש בצורה פנומנלית. אז אותו דבר במגן פינה. מגן פינה אנחנו נעגן את המגן, נמשוך עליו שכבה אחת של שפכטל אקרילי. היתרון האדיר הוא ייבוש של שעתיים, ואז שכבה נוספת של שפכטל רגיל. וזה כבר לא נמדד בחיסכון של שעה או שעתיים, זה כבר נמדד בחיסכון של יום ויומיים ושלושה, וזה חיסכון אדיר והתייעלות אדירה לענף הבנייה. מי שעובד בתחום הזה יודע בדיוק מה זה עבודות השפכטל. אז בואו נעשה את הפינה החיצונית ונמשיך. שימו לב, מגן פינה תמיד תיתנו לו חומר, אתם דוחפים לו את החומר כאילו בפנים לתוך החריצים, ורק אז אתם מושכים אותו. כי יש לו שם מין חלל כזה, שאנחנו רוצים למלא אותו. אז השפכטל הזה מתאים מאוד לעבודה בחדרים רטובים. מצוין, מעולה. בגלל שהוא בסיס אקרילי.
יש לי פה פינה בעייתית בין התקרה לבין הקיר. פינה פחות מוצלחת, שכנראה היה יותר מ5 מילימטרים רווח, מה שיצר פה שקיעה קיצונית יותר של החומר האקרילי, ולכן אני אתן עוד מנה אחת עליו, והפעם הזה כבר לא ישקע, ומה גם שאפשר להחליק את החומר הזה עם נייר זכוכית, אז אין לי בעיה לעשות את זה. החומר הזה הוא למעשה חלק ממערכת של חומרים, החל מקצף להדבקת לוחות גבס, יש ספייסרים בשביל לשמור על מרחק אחיד של בין 2 ל-3 מילימטר, בשביל שהחומר יוכל לחדור פנימה ולבצע חיבורים ופינות עם החומר הזה בלי סרטים. ואז יש לו חומר משלים, זה עושה דרכו ארצה עכשיו, זה פח של מיקס מוכן, רק שהמיקס הזה הוא מעט מאוד אקרילי, אבל יותר על בסיס גבס, ולכן שכבה אחת נוספת מספיקה, זאת אומרת שכבה של האקרילי ושכבה נוספת של החומר גמר שיגיע, הוא מבוסס גבס, גם הוא לא מצטמק וגם הוא מתייבש מהר, אז זה בדרך לפה. בינתיים אני משתמש עם שפכטל רגיל, גם זה עושה את העבודה, זה מקצר לי פה בלי בעיה אפילו יום. וזהו, אהבתם את הסרטון? תמיד אני אשמח לקבל לייק ושיתופים למי שאתם חושבים שזה מתאים. את החומרים אפשר למצוא באתר המכירות שלי, אני כותב את זה בתוכן מתחת לסרטון, יש קישורים להכל, גם לטלפון, ומי שלא יצטרף עוד כמנוי, מוזמן לעשות את זה. תודה רבה ולהתראות.